פסיפס הינה תוכנית המופעלת על ידי עמותת אלווין ישראל. תוכנית זו מאפשרת לצעירים עם מוגבלויות, בעלי פטור מגיוס לצה"ל, להשתלב במערך השירות הלאומי-אזרחי ולתרום כמו כולם לחברה הישראלית. משתתפי התוכנית מקבלים מעטפת מלאה, מקצועית וייחודית להם. המשותף להם הינו הכנת הצעירים ליום שאחרי. קוראים לי יובל רחמן, בן 19, גר ברמלה, עושה שירות לאומי דרך עמותת שלומית בתוכנית פסיפס. אני עושה שירות לאומי במד"א, דואג שיהיו למתנדבים מדהים, עושה משמרות הניידת טיפול נמרץ ולאמבולנס רגיל. בתוכנית אני מקבל כלים, מתמודד בתפקיד ובחיי היום-יום. אני מרגיש גאווה בארגון ולהסתובב עם המדים של מד"א. החלום שלי, בסוף השירות, להיכנס ולעבוד במד"א. אני ללית מרדכי, אני בת 20 מירושלים. אני עושה שנה שנייה של שירות לאומי בעמותת מקום לכולם. אני מעבירה סדנאות על קבלת השונה והאחר בחברה ושילוב של אנשים עם מוגבלויות בחברה בבתי ספר. חל שינוי גדול בקרב התלמידים שעברו את הסדנאות שלי. אחרי הסדנה הם הופכים להיות שגרירים ומעבירים את זה הלאה. תוכנית פסיפס תורמת לי המון. היא נתנה לי המון המון כלים כדי לחיות את החיים בצורה הכי טובה שיש. התוכנית נתנה לי המון המון כוחות להאמין בעצמי ולא לוותר גם כשקשה. אנו קוראים לכם, בני הנוער והצעירים, לבוא ולקחת חלק באחת מתוכניות אלווין ישראל, על מנת לבנות יחד איתנו את העתיד שלכם כאזרחים שווים בקהילה.